שלום לכולכם, אנחנו הולכים לקחת לוק רק מקילגג ואנחנו הולכים לשחק גם עם אופק וגם ליאב, מה שאתם רואים עכשיו. אופק ישתרף אלינו. אנחנו הולכים לקחת רק לוק מקילגג. איזה עם בניוק אבל עם בניוק יפה. אז בואו נתחיל. היי, לא רציתי את זה. אמרתי רק אוקיי, לא משנה. בואו נתחיל. טוב, אז חבר'ה, אנחנו התחלנו. לכו לפה. אנחנו התחלנו לוק רק מקילגג ויאללה. מים. יורים על החיים מחר. משלמים איך. טוב, יאללה, אני חוזר ונמשך לו. למה אתם לא בקילגג אבל? לא יודע, אולי רציתי לפתור? אולי רציתי שיהיה לנו עוד מישהו שיכול להיות יותר טוב ממך. איבא, איך הגעת לשתות את טאוור? ראיתם פייסה שני הלך, את התינוקים? האיש השני הלך למקום גם אחר, אבל לא משנה לי, כי לא רצינו אוגיס. אני לא יודעת למה תביא אותו. לא ידעתי בכלל שאנחנו נהיה עם אוגיס אחד. אני עשיתי את זה. אתה מוכרח נכון, אין לי סומלות בצדם קלאפטר. זה רוב הייתי לעשות סוסי. יאללה, רק לוק מקילגג. הריד לי אחד שיר, אני לא ראיתי אף אחד. מה זה תקפת לי? יש לי נשק טוב, גם לי יש נשק טוב. יכולים לעזור לי? אני שהחמצתי את זה. יש כאן הרבה. הלאה. יש לי את זה, איזה יופי. קקר? חשבתי אתה עושה את החיים. לא, הוא רוצה את החיים. לא הסתכלתי כל כך עם שחיים. תראה, כמה וואנס תהיו. נראה לי כבר 10 וואנס. תסתכל בזה, נראה לי הוא 10 וואנס. היה לשים אחוריכם. לא, רגע, לא בא לי לשחק עכשיו מקילגג.
יש לכם לוט, אין לי שום לוט. קרגו. רצתי. תמרים. צריך את הלוט. תלי. הגעתי בו שהוא היה גבוה. הייתי חזרה! אני באה הגעתי לוטים! אוי שיט. אוי, מוזמן תערר! קטי! זה רק הוא. לא רק. אוקיי, רק הוא נשאר האיש. אני? מישהו יעזור לי, אבל... יש לי את הכתר! אני באה, סטופ. לקחתי את הכתר, שאף אחד לא ייקח את זה. תשים. אבל אני מוכנה שלי! אני וואנסט! אני וואנסט! אני לקחת את הכתר! מה צריכה לעבוד לה? תתחבא באיזה מקום, לא למות. אמא אחת צריך לבוא, ואחת הוא יעבוד אותה. לא רק לרוץ. כמה יש לי? אתם אידיוט, אני עשיתי את הכי טוב, ואתם השמדתם. גם היה לי את הכסף של גיטר אופק. אמא לא הלכת לעזור לי, אחרי שמים את הכסף ואחרי אתה שם רגי, יאללה רגיה, חבוזי. לא. למה? למה לא רגיה? אתם אמרתי באנו רויאל. אבל התחלנו, מה זה? התחלנו! לא. אבי, אופק, שים רגי כבר. אני בלובי. שים רגי בלובי, ליאר. לא פעלי. נו כבר. משחקים באנו רויאל, משחק רגיל. הנה, הוא שם רגי בלובי, יאללה. אוקיי, תושב אני. אופק, שים ברגי! אני שמתי! אז יובל, גם אתה תשים רגי. שמתי. שמתי משחק רגיל. מישהו לקח לו שניים. מה, מישהו איבד שלכם? אקה בגרול? אופק משחק גרול. בוא הפסיד? לא. הוא רק מספר איזה מישהו. היי, למדתי. אוקיי. נו, כמה זמן לוקח למשחק הזה? יאללה, למה כולם מתחילים, אלוהים? אולי בזמן בלובי במשחק אחר? הנה, מתחילים. דיבורים טובים.
יאללה חבר'ה, בואו נמשיך. יאללה נמשיך. פפי פופי לא יפגע בך, אני נגיד שתי אנשים עם כל הסיבים. פעם אחד. דיבורים טובים. טוב, אני רואה בטלפון של אופק. הספייק הוא בטלפון וגם ברוב. משחקים משחק רגיל. יאללה, התחלנו. יאללה, קום. אני קום? לא. למה אנחנו בעיר הזאת? מה? למה? הרסת לנו. טוב, אז ניקח נשקים רק מפה. אני לא יודע איפה אתה. אני מדבר לך איפה אותך. לא! אומייגאד, אתם כי לא זה פסוק מהברול! רגע, אני באמת תעזרו לי צילופים, אל תעמוד אותי. אתה לא תמזל. זה לא במשהו. איזה רחובים אני בא לי אבי. איך הקיים מלאכית שם? אני בא לי אבי. אבל יובל, איך הופכים מלאכית לשם? מה זה? למה? לקחתי את הקר? אז מה תעשי סלוטי? אני ממש לא טוב. מה? אני יכול להרים אותו אפילו שאני בוא ננסה שניים שאני בנוק אז אני יכול להרים אותו גם. אופק, תרים אותי. תרים למקומו. או את התינוק. לא! אני לא יכול להרים. אוקיי, אופק לא זה... אני לא יכול להרים. אני לא יכול. גם העושה הוא מרים אותי. אופק, בוא. אופק, כן. צריכים ללכת לסם ולעזור ליובל. איפה יש לך? אין לך מכונית? צריכים ללכת לסם לעזור ליובל. ליאם, תביא מכונית. מה זה? אני לא יכולה לראות שום דבר. לכו לכאן, יש שם מכונית. אין לי שום נשק. אני ממשיך, הוא בפליי, מה אתה עושה? ליאב, איפה הפיסקול שלך? הושעת אותו? איזה? כל הזמן שחוזרים יש פיסקול. הושעת אותו? לא, קיבלתי את זה, מה סתם קיבלתי. לא. איפה אותו קרוב? יש, תניש, תהרוג אותו. לא יודע איפה. ביי. לא, תמות. תמות לי. הוא ימות. הנה, יש לליאב מכונית. אני לא יכולה להצליח חיים. אומייגאד. אתה יכול לבוא לפה?
ליאב, יש כאן מכונית? יש כאן מכונית. אני אקח אותו, אוקיי? וכסופק אופק, שיעלה. אני מביא אותו מהר. אוטו, אם זה עובד, אתה יכול לראות את הפנים. יאללה, מהר עוד שנייה אדון מגיע. בוסקי! בוסקי? בוסקי, כן. מה זה מאוד בכלל? בוש, אוקיי? אופק, אתה יודע מה הוא אמר בוסקי? מה זה, פיפי? לא יודע, אני סתם אומר ככה. תראו כמה בוסקי! כן, בוש! even את לא, תפסיק, עושה רעש וידעו איפה אנחנו. יאללה! עוד שנייה אני יורד! עוד שנייה אני מת! תן לי יותר קצר. Oh God. אם אתה לעשות איתו איפות, תעשה את זה למישהו אחר. אוי, צריך לי... תהרוג אותו. לא, כזה בו. אמרתי לך לא להרוג אותו! לא, הוא הרג את השקים כנגר. נכון, הוא לגמרי. אופק, אבל איך לא הרגת אותו? הוא היום... זה הכי גרוע, אתה מצבן אותי. משה, יפה שעשיתי את הכל בווילו. טוב, עכשיו לוקחים לוק הולכים לפה? ייי! הולכים לשם, במפה. לא, תראו שנייה במפה. תראו שנייה במפה. תראו את המקום הזה. ליאב כאן הפעם נוסעים בתוך האבן. לוק רק משם, אוקיי? לוק רק מפה. לוק כן משם. יש שם פה בתוך האבן. שושי. איזה? קופץ? כן, הוא קופץ, אבל הוא... סתם, לוקחים לוק רק מפה, רגע. לא! רק מפה, לוקחים לוק רק מפה. אתה יובל גורה! אתה מת. עברתי בין זה. מה, יובל, הפכת לסקיפידי טוילט? לא, אני עובר בין זה. שככה אני לא... לא! לשם! יש שם את הכספת הקטנה הזאת שעכשיו נלך אליה. לא, אבל נלך קודם לשם. לחור הקטן עם הבוט? נודה. לוק רק מפה, יאללה. פה? אוקיי. פה, חבובי. פה? אוקיי. מה רק התחלנו? יובל, אתה סקיפידי טוילט מה אותה? חבר'ה למוק. למה? אני הולך עכשיו. ייי!
לא, צריכים לסק, יאללה. למה? יאללה, יובי, אתה בא למקום תופק. קדימה, אנחנו צריכים ללכת, אמרתי יאללה. שאני עולה, אנחנו הולכים. אז יאללה. קדימה. אז הנה אני בונה ואני מת. קדימה, בחוץ, קדימה. לא, אם שאני בונה אז אני מת. טוב. יאללה ביי חבר'ה. ביי. ביי לכם.